נושא אחד בחנוכה שמאוד מאוד מחזק את ליבי, זה הסיפור של יום ניקנור. יום ניקנור זה י"ג אדר, ומופיע גם במגילת תענית וגם בגמרא. הגמרא אומרת שניקנור היה מניף את ידו כנגד ירושלים, והיה אומר שכשאחזור מהמלחמה עם יהודה אני אחריב את המגדל הזה או את הבית הזה. זה סתם מעניין, אם אתה כזה גיבור, תחריב אותו עכשיו. למה אתה מחריב אותו אחרי שתנצח את יהודה? מה? הרי בתקופה ההיא, זה מדובר על תקופה אחרי נס חנוכה, כי מדוברים 3 שנים אחרי נס חנוכה, יהודה לא יכל להחזיק בירושלים, אז הם התבצרו בהרים, ניקנור הגיע לירושלים, ניקנור היה אחד משרי הצבאות של דימיטריוס, ואם אתה כבר בירושלים, אז תחריב, כאילו למה אתה כזה גיבור? אבל לא יחריב, אמר, אני אחזור אחרי הניצחון, אני... יכול להיות שהיה טיפה פחד ממה שהיהודים יעשו לו, כמו שבסוף התברר שכך קרה. ואז הוא יוצא לקרב אחד מול יהודה וניגף. והוא לא יכול לסבול את הביזיון, הוא שולח לדימיטריוס מלכו האהוב, והוא... מביאים חיילים מכל האימפריה היוונית. זה צריך להיות צבא עצום. אבל אומרים, לא יודע, חוקרים אומרים שיש שם הרבה מאוד יהודים בצבא הזה. הרבה מאוד יהודים מתייוונים, אבל יהודים שכבר חוו את נס חנוכה. זאת אומרת, יהודים מתייבנים, עם כל מיני שמות מוזרים, יהודים שמשכו בעורלתם. זאת אומרת, אחד הסימנים של המתייבנים היה שהם רוצים להסתיר את העובדה שהם נימולים. אז הם מושכים את העורלה כדי שתכסה את הגיד וכדי שלא לא יראה שהם נימולים, כן? והם נמצאים בצבא של ניקנור, ומתחילה המערכה, שזו מערכה, אם יש מעטים מול רבים, צמצת הגיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, זה הקרב. על זה נאמר, על הרבה קרבות, אבל זה הקרב הכי מסרת רבים ביד מעטים. ומה שהם עשו פשוט, יהודה בגאונותו, הוא אמר לכל הצבא שלו, תלכו על הראש של ניקנור. הולכים על הראש של ניקנור. זאת אומרת, על הראש שר הצבא. מה היה המחשבה? שהצבא הזה הוא צבא של אוסף, הוא לא צבא אמיתי. צבא של שכירים שרוצים... ביהודה מן הסתם גם היה לו מודיעין קודם, שהיה התמורמרו... היהודים שבתוך צבא ניקנור כבר לא היו... בוא נאמר, ההתייבנות שלהם כבר לא הייתה למהדרין. התחילו פקפוקים, ספקות, היו בסתר מניחים תפילין, ובסתר שומרים שבת, אולי לא בסתר, כן, כל מיני קיצור, נהיו מסורתיים קצת, לצורך העניין. ועד כדי כך שהחוקרים מספרים שהיה איזושהי פנייה אליו, ניקנור, לתת להם, לאפשר להם לשמור שבת. איזה מצב מוזר, תחשבו. יהודים משרתים בצבא ניקנור, הולכים להילחם באח שלהם ביהודה, כשניקנור מכריז הוא לא לחייב את בית המקדש, אבל הם רוצים לשמור שבת. אפשר להסתכל על זה מזווית שבאה ואומרת? בולבלים. בולבלים. מי שיותר עצבני יגיד לכו לכל הרוחות, מה, שבת שתכם שבת בכלל, לכו, תלכו, שלום, זה היה, אתה אומר, יותר טוב שתחלו שבת. נכון? אפשר לשמוע מילים כאלה, נכון?
שאני אתלה, וואי, תראה את אלה, אפילו אלה שומעים שבת. נכון? לפי התגובה שלך תבחן מי אתה. אחד, שתיים, שלוש. אבל לא משנה. יהודה קלט את העניין. ומה שקרה פשוט, ברגע שהם הולכים על הראש של ניקנור, ניקנור נופל. המעטפת שלו לא שמרה עליו. אלא שהוא היה גס רוח. אף אחד לא היה מסכים למות בשבילו. ולא שמרה עליו, והוא גם תפסו את הגופה שלו, את היד ואת הראש שלו, הרימו אותם על נס, כן? כשכולם רואים שניקנור מת, בדקה הצבא מתפרק. כאילו הצבא התחיל להתפרק. התחילה המנוסה שלהם. הראשונים שברחו זה כמובן היהודים. אמרו, מה, אנחנו משוגעים להרג בשבילו, במיוחד שהוא מת. כן? וזה היה פשוט ניצחון גאוני. גאוני, אבל ניצחון מטורף. המלאך הבא שלהם היה, מלאך הרבה יותר חכם, שהם תוקעים בשופר, בחצצרות, וכל היהודים שהיו בתוך המערות, שאנחנו בדרך כלל נוטים לבקר אותם. מה אתה מתחבא במערה? איפה למדת? מאברהם למדת את זה? מיצחק? מאיפה למדת את הרעיון הזה בכלל? ככה היהודים מגיעים, מה אתה מתחבא במערה? צא אליכם. כל היהודים שהיו בחוות, במערות, הם כאילו עמדו מן הצד, פתאום ניצת בהם המוסיף והולך, כן? והם מסתערים על צבא ניקנור, לא נשאר בהם עד אחד. זאת אומרת, מחקו את הרבים הזה, מחקו אותו. וזה מדהים הסיפור הזה, זה מדהים. כי פעם שמעתי מאבא, וזה ככה השבוע התחדד לי יותר, שזה עניינה של המנורה, כן? מה זה עניינה של המנורה? המנורה עניינה להוסיף חוכמה בעם ישראל. הגמרא אומרת, עד כדי כך שמי שמדליק מנורה, זה עיר בני רב לבנים תלמידי חכמים. כן? זאת אומרת, יש משהו בדלקת נרות, כאילו בזהירות, באכפתיות, בשייכות הנפשית. לנרות חנוכה שהיא מצליחה לגדל בנים תלמידי חכמים, בין אם זה נרות שבת, בין אם זה נרות חנוכה. יש משהו בכוח, באור של המנורה, משהו שנוגע בלבבות. כל המקדש זה עניינו. הרי מה העניין של המקדש? באופן כללי. המקדש הוא הפלא שבתוכו, הפלא הגדול שבתוכו, שהוא מצליח לגוע בפנים הנפש של כל הבן אדם. הייתי מאמר שכותב הרבי מחב"ד, כשאנחנו קצת סמוך ונראה לי את כיסלב. אז הוא כותב שמשהו פלאי, פלאי, משהו מדהים. הוא כותב על המשיח, שנשמת המשיח זה היחידה שבנפש וכו'. הוא אומר, הפלא של המשיח, שהוא נוגע ביחידה שבנפש של כל בן אדם. זאת אומרת, כשמשיח מגיע, אז כל אחד בתוכו מרגיש פתאום, איזה, יושב לו איזה קושי באיזה אי, באוקיינוס השקט, ורוצה לתגן את החבר שלו לחביתה, לארוחת בוקר, מכין את השמן, מדניק את הגחלים, נפנף וזה, אמר לחבר שלו, עוד 5 דקות, אתה מטוגן על האש, ובא משיח, פתאום אומר, וואו, יקעב לו מסכן. למה? אני לא יפר, כאילו, משחרר אותו מהחבלים, סוגר עניינים. כאילו, למרות שהוא לא ראה ולא שמע אפילו את הנגיעה של המשיח, היא נוגעת בנפש האנושות. והמקדש זה אותו עניינו, זה עניין של המקדש, שנערו עליו כל הגויים. וזה העניין של המנורה. שכשיהודה מדליק את המנורה במקדש,
ולמעשה מדליק את הנשמות של כל עם ישראל. אז בתהליך, זה 3 שנים אחר כך, פתאום, במכה הראשונה שנותנים שם על הצבא של ניקנור, הכל מתפרק. פתאום מדבר שכל הכלי הגדול הענק הזה, הוא עשוי מחומר חלש. מכה אחת פק, הוא מתפרק. זה מה שקרה. וזה הגאונות של מתתיהו, בן יוחנן כהן גדול. מדגישים את העובדה שהוא בן שלו כהן גדול. מה בן שלו, כאילו, מהי היי כהן גדול? מה נפקמינה, איפה זה בא לידי ביטוי? סתם אתה אומר את היחוס שלו? לא. העובדה שהוא בן שלו כהן גדול, זאת אומרת, הוא מבין את, מבין את הכוח של בית המקדש. הוא גדל, הוא ינה כזה כל בוקר, יחד עם הדייסה, אמרו לו, מה זה? כן? הוא הבין, ככה יהודה גודל. יהודה גודל עם התובנות האלה, מה זה המנורה, מה זה השולחן, מה זה הקרובים, מה זה ארון הברית, מה עושה הקטורת, מה עושה מזבח הזה הנחושת, מה העניין של הקודש של שבת המקדש, איזה כוח יש לו. הוא בא אליו חמדת כל הגויים, איזה כוח יש לו, הוא הופך את העולם. יש לו כוח, יהודה יודע את זה. לכן יהודה מתחיל עם המנורה. מתחיל עם, הוא עושה הכל, אבל המנורה זה אחת הנקודות המרכזיות, שהיא גורמת לאותו צבא אדיר, תוספת אור שמפרקת את החושך. ואז הוא, כשהוא יודע מסתער על צבא ניקנור, הוא יודע מה יקרה. הוא יודע שהוא מסתער, הוא מכה בכלי ענק, עשוי קרטון, והוא מתפרק. הוא גם יודע, בגאונות, שתקיעת השופר שלו, תחלץ את כל יושבי המערות במקומם. תוציא אותם מה... איך הוא יודע? שוב, זה הכל קשור למנורה. הערת המנורה היא משהו פלא. זה משהו פלא. זה דבר פלאי, פלאי. אני חושב שזה אחד הדברים המדהימים שקוראים בחנוכה, הסיפור הזה, הסיפור שלה. כתוב בהלכה, יש הפסוק, אימול אימול לכם כל זכר. אז הגמרא אומרת, מה זה אימול אימול? אפילו 100 פעמים. כאילו, מה יש בזה? אלא הרעיון הוא, הגמרא אומרת שאפילו מי שמושך בעולתו, עושה... זאת אומרת, היו כאלה, כמו שהזכרנו קודם, המתייוונים שהיו מושכים בעולתם, שהם אחר כך חוזרים ואומרו, רגע, לא מתאים לנו. אנחנו רוצים לחזור להיות... לחזור להיות יהודים. זה דבר... זה אחד הפלאים שקרו בחנוכה, אגב, לא רק לעם היהודי, זה קרה גם לעולם כולו. גל הגיור הגדול ביותר שהיה בעולם, אני חושב, אי פעם, זה אחרי תקופת הבית השני. זאת אומרת, לפני הבית השני יש גרים, יש לנו את יתרו, יש לנו את רות, יש לנו גרים, לא שאין גרים. קוראים. רבים מהמעצמת. יעדים. אז זהו, מתחפשים, או שזה מתחפשים. אבל הגיור, כאילו הגדול, שבו אנחנו ככה שומעים, זה בית שני. הוא כאילו סקילה, בית השני לא מכיר, אתם תיעדים של מרדכי ויסתר, אנחנו בדרך כלל לא מכירים אותם. לא, כאילו, לא, אולי, סתומי, מה? בבית שני או אחרי? פורים זה לפני בית שני. פורים זה צמוד לבית שני מלפניו. אונקלוס זה סוף בית שני. לקראת סוף, הוא בן אחותו של טיטוס. אבל זה דור שבו העולם כאילו כבר מתחיל לסלוד מהאלילות. כל הנצרות היא למעשה רחבה על הגל הזה. מאיפה צמחה הנצרות? הנצרות זה ההבנה שהעולם כבר סלד באלילות. ואז מציעים לו תחליף. במקום להציע לו את התחליף האמיתי, את הפתרון האמיתי, מציעים לו
משהו שהוא תמהיל של יהדות ואלילות. שזה הנצרות. הנצרות זה תמהיל של יהדות ואלילות. יש הרבה... לא ניכנס לזה עכשיו. אבל זה רחב על הגל הזה. על הגל של הבית, על הגל של הבית, על האורות שהאירו בעולם בעקבות בניית הבית השני, על הגל הזה הגיע, אגב, זה הגיע מתוך חולשה שלנו. למה זה קרה שישו לך ונסחפו אחריו כל כך הרבה אנשים? כי אנחנו היינו חלשים. אגב, כל הצמיחה שלו התחילה אחרי החורבן. כל הצמיחה של התורה שלו. אם נושאי הדגל איבדו את שליחותם, אז אנחנו נעשה את זה יותר טוב. זה הרעיון של הברית החדשה. אתם בתפקידכם, אתם בגדתם בתפקידכם, אתם השלחתם להיות אלה שיביאו אור לעולם, ולהביא את הברכה לעולם, ולהביא את האמונה ואת הצדק וכו' וכו'. לא עשיתם את זה. טוב, אלוקים בעד בכם, לקח אותנו לעשות את השליחות שלכם. כן, זה הרעיון של הברית החדשה. שהיא נובעת, והיא בנויה לעובדה שהיה חורבן בית שני, אבל זה מתחיל מכך שבית שני הצית את הלבבות של העולם. זאת אומרת, באותם שנים שמתתיהו בניו נעלים את העסק כמו שצריך, יצא כזה אור, יצא כזאת טהרה בעולם, כזה פלא, פלא גדול. שהוא תיהר הרבה מהמציאות. וגם אחר כך שחזרה תקופת הורדוס, חזר... תתארו לעצמכם שהרומאים, כשהם כבשו את ירושלים, פחדו להיכנס לבית המקדש. כל הסיפור של יוסף משיטה, זה תיאור מוזר. הם מפחדים להיכנס לבית המקדש. יש לכם את האלילים שלכם, כאילו מה... אתה בא להחריב את המקדש, אתה מפחד להיכנס אליו? אבל זו הייתה המציאות, הם פחדו להיכנס. הרב תמיד אומר, זה מה שקרה ליוסף משיטה, שהוא היה בהתחלה מגדולי הבוגדים, ששותף לצבאו של טיטוס. הוא נכנס איתו בראש חליותיו לבית המקדש, והוא, אחר כך, כשמבקשים להיכנס פעם נוספת, לא מסכים להיכנס, אז הרב ליאור תמיד היה מסביר איך זה קורה. הוא פשוט נכנס לבית המקדש, מתהפך בפנים, יוצא החוצה, כבר נהיה אדם אחר. הוא נכנס הכי בוגד, ויוצא הכי נאמן. יש משהו במקדש שפועל על הנשמה. וזה הפלא הגדול שלו. זה משהו שפועל על הנשמה. עד היום זה פועל על הנשמה. עד היום כשאתה רואה את המנורה, אתה רואה את החנוכיה על הבית שלך, זה פועל לך על הנשמה. זה פועל, וזה פלא איך זה פועל. זה פועל גם ליהודים, זה פועל גם לגויים. זה פועל, זה דבר, פלא הדבר הזה. למה זה לא פעל, עד שיהודה הגיע סיבור? אני חושב שכי הרבה במקדש. כאילו, כמו ידליקו במנורה, אני חושב שיש איזשהו זלזול לפני תקופת, לפני, בסוף ימי יוחנן כהן גדול. יש זלזול במציאות של הקדושה במקדש. יש איזה ביטוי בחז"ל. אל תאמין בעצמך עד יום אותך, שהרי יוחנן כהן גדול שימש בכהונה 80 שנה, ובסוף נעשה צדוקי. זה אותו יוחנן כהן גדול? שמעתי פעם פירוש שזה לא יכול להיות, הרי יש אתה מזכיר אותו בתפילה. אבל מבחינת לוח זמנים, אין לך, אין ברירה פשוט. זה חייב להיות הוא. כי... או שתגיד שהשני יוחנן כהן גדול. יכול להיות. יכול להיות שיוחנן כהן גדול... כאילו היה עוד אחד שנקרא בשמו. אבל בכל מקרה, יוחנן כהן גדול היה 1.80 שנה. צריך להבין, בית שני כתוב שהיו בו 300 כהנים, מתוכם 40 שנה היה שמעון הצדיק, ו-80 שנה יוחנן כהן גדול. מאיזה גיל הוא התחיל? 20. מה? 20. בין 20. תחשבו על זה בעיני המוכשר. ויש לך באמצע את הקמחית עם הילדים שלה,
יש לך את ישמעאל בן פיווי, שהיה נדמה לי 10 שנים, משהו כזה. ישמעאל. טניה אמר, כן? טניה. הוא משמעאל כהן גדול. אז כמה כבר נשאר לך? כאילו, כמה זמן כהנים התחלפו שם כמו, לא רוצה לומר גרביים, כן? אבל לצערם, כאילו זה גמר אמרת שזה... לרובם לא השלים, לא היה שנה. לא הייתה אפילו שנה שהם היו שם בפנים. אבל... אין הרבה צ'אנסים. מי זה כבר יכול לתחום? אין לך הרבה הזדמנויות. אבל זה בכל מקרה, ברור שברגע שנחלשו הכהנים הגדולים, אז גם הדלקת המנורה כבר לא עושה רושם. כן? הגמרא אומרת שמאז שנפטר שמעון הצדיק, פעם נערם הערבי דולק, פעם נערם הערבי לא דולק, פעם גורל בימין, פעם גורל לא עולה בימין. זאת אומרת, תלוי בכהן הגדול, העוצמה של בית המקדש פועלת לפי מדרגת הכהן הגדול. אם אתה אומר ששמעון הצדיק, כל ימי שמעון הצדיק, תמיד גורל עולה בימין, תמיד נר המערבי לא כובב, תמיד הקטורת הולך ישר. זאת אומרת, זה תלוי בו. הוא צדיק יסוד עולם. הוא משפיע על המקדש, המקדש משפיע על העולם. אחרי שמעון הצדיק, פעמים כן, פעמים לא. כן? זאת אומרת, ברגע שהכהן הגדול הוא לא מחובר, אז גם הנרות של המערכה לא מגיעות, של המנורה לא משפיעות, אין להם את אותה השפעה. אז זה מה שקרה. כשיהודה מדליק את המנורה, גם שהייתה המנורה כמו שהייתה, שיפודים וכו', ההשפעה שלה הייתה השפעה עצומה. העבודה שלנו בהדלקת נרות זה חבת הזמן בית המקדש, ואז נרות יפעלו עליהם. ברור. במקדש בטוח, גם הנרות חנוכה שלך. ואם אנחנו עסוקים בי"ט כסלו קצת, אז אותו... מי שמסתכל, מה שקרה לאדמו"ר הזקן ולרב מנחם מנדל מויטבסק, זה נראה כמו חלוקת עבודה. זאת אומרת, הם הרי תלמידים של המגיד, תלמידי תלמידיו של הבעל שם טוב, שעניינו להביא גאולה לעולם. הבעל שם טוב מנסה להגיע לארץ ולא מצליח, ואז הם, שניהם יוצאים בדרך לארץ ישראל, ואז הם מתפצלים בתוך שותפות שהרב מנחם מנדל הולך לטפל בצד הממשי של יישוב הארץ עם 300 משפחות שעולים לארץ, שזו העלייה הכי גדולה ביותר שהייתה מתקופת בית שני, והאדמו"ר הזה כן דואג לארגן תקצוב, קופה, גם קופה, וגם לשלוח אנשים את הכל מה, כאילו לתת לו את הגב. אבל בעיקר זה גב רוחני, זאת אומרת, כל החסידות שהאדמו"ר הזה כאן בונה, הוא בונה אותה כדי שתהיה אפשרות לצד הממשי להתממש. כאילו, שיתוף פעולה. אגב, על זה הוא נאסר. על מה הוא נאסר? זה שהוא שולח כספים לארץ ישראל. הוא אומר, אתה בוגד במלכות רוסיה, אתה שולח את הכסף לעותמנים, אתה זה. כשהוא השתחרר, הוא כותב במכתב שלו לרב לוי ברדיצ'ב, למשחקן ברדיצ'ב, כותב לו שזכות יישוב ארץ יושב תושבי האיש שעמדה לי שניצלתי מה... יש לו מכתב. מוכר? לא מוכר? כל לכם עתיד לעשות מכתב? יש. מי אני? שפל אנשים כמוני, שהביאני השם עד עולם שנגדל וקדש שם שמיים על ידי. אך מעת השם הייתה זאת לגלגל זכות על ידינו בזכות ארץ הקודש ויושביה. ותעזור לנו בכל עת להרחיב לנו מצער ולחצינו ממיצר. זה המכתב שכותב האדמו"ר הזקן, לרב לוי יצחק מברדיצ'ב. אבל מה שרואים פה, שזה כאילו יש פה גם כן איזושהי חלוקת עבודה, אתה בונה גם את הצד הפיזי וגם את הצד הרוחני. אז
זו נקודה מאוד משמעותית ביחס לבית המקדש. כאילו, מה אנחנו אומרים כעת לעשות? אז יש מי שיגיד לך לבנות את הצדה ממשי. זה בסדר גמור. ויש מי שאומר שצריך לבנות גם את הצדה פיזי, זה גם בסדר גמור. ובסוף צריך לומר שיש שני הצדדים, יש גם את הצד הזה וגם את הצד הזה. כי בסופו של דבר, הצורך הוא להקים, אז יהודה ובניו, יהודה ואחיו, הם למעשה פועלים בשני המישורים. הם כל מיני פועלים בשני המישורים, גם המישור הזה וגם המישור הזה. גם המישור הרוחני וגם המישור המעשי. ואז מתחולת המהפכה. זאת אומרת, המישור הרוחני לצורך אני אגיד, אצל הדלקת הנרות וכו', כל מה שקשור למקדש, תארת המקדש, תיארו מקדשך וכו'. המישור הממשי שהם הולכים להילחם. וזה הדבר הפלא הגדול. ויש גם קשר בין הדברים. הגמרא אומרת, גם על שמעון הצדיק וגם על יוחנן הכהן הגדול, שהם נמצאים בקודש הקודשים, והם שומעים את מפלת היוונים. יש תיאור אחד שכתוב, ששמעון הצדיק שומע שבתל מת גס, גס כלגס ובטלו גזרותיו. יש תיאור במגילת תענית שהוא תכנן להקיל להציל, זה היה יורש, אחד היורשים של אלכסנדר, סוף ימי שמעון הצדיק, שהוא תכנן לשים צלם בהיכל, ושמעון הצדיק יושב, שומע, זה היה בשבט, אז כנראה שהוא שומע את זה מהקודש, הוא שומע מבית קודשי הקודשים שהצורר מת, ועם אלה בטלה הגזרה, כי זה היה הנועד, שכשמי שבא לגזרה מת, אז הגזרה בטלה. אה, אני חושב, אתה היית כאילו ביום שהוא מת שנקבע כאילו... כן, 22 לשבט, לא למספד, כתוב. שלא עושים מספד ביום הזה. בכל מקרה, מה שחשוב להבין, שמאיפה אתה שומע שמת גס כלגס? כל שקודשים? כי משם שורש החיות. אז משם אתה שומע שהוא מת. יש סיפור על יוחנן הכהן הגדול, שזה היה ביום כיפור. שהוא נכנס לקודש הקודשים ביום כיפורים, והוא שומע... נץ חוטליה דאזלו לאנטוכי להג חקרבה. ניצחו הילדים, חוטליה, הילדים שלחו לאנטוכי להילחם בה. זאת אומרת, יושבים ההורים כנראה, זה רש"י אומר שהיה בני חשמונאי. הם הולכים להילחם באנטוכיה, איפה זה אנטוכיה? זה טורקיה בערך, משהו כזה, כן? הם הלכו להילחם, בטח ההורים שלהם מודאגים, לא קיבלו הודעות מהזה, לילדים שלהם, כן? ויצא הכהן הגדול ואומר להם, חבר'ה, תירגעו, הילדים ניצחו. קיבלתי הודעה. ואיך קיבלת הודעה? איפה קיבלת הודעה? קודש הקודשים. כאילו, מה הקשר בין קודש הקודשים לבין הקרב שמתנהל באנטוכיה? אז זה לא רק שזה טלמסר כזה, זה הרבה יותר. זאת אומרת, הצלחת הקרב באנטוכיה מתחילה מקודש הקודשים. כשהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים ועושה את העבודה שלו, כן? אז הקטורת מסדק את הקליפה של מלאך המוות מכל המציאות גם באנטוכיה. אז התוצאה היא התוצאה. זאת אומרת, יש פה פעילות מקבילה. פה פעילות... פעילות פלאית, אבל היא פעילות מקבילה. כי היא באמת מחוללת את השינוי מהמהות. צריך להבין גם בימינו את הנקודה הזאת. אחד הנקודות ה... בעיניי המופלאות, כאילו, אחת השאלות הקשות שיש על מתתיהו ובניו,
מאיפה יש לכם אומץ? נו, למשל, היה בא מתתיהו, ושואל בבית דין, אם יצא לי לכם באימפריה היוונית, מה תהיה התשובה שהוא יקבל? מה נראה לכם? מה נגיד לו? רוידף. קנויים, כאילו, מה יגידו לו? נער גבעות, מה יגידו לו? מה יגידו לו? מה יאומרים לו? זה טוב שהוא לא שאלת, אומרים. או, יש דברים ש... הלכה בין מורים, כן, מאיפה בא לו האומץ? עזבו רק את השאלה, מאיפה בא לו האומץ? אני חושב שהאומץ נבע מהמבט שלו, כהן גדול, שהוא בניחון כהן גדול. מי שמסתכל עליי במציאות דרך משקפי בית המקדש, רואה את המציאות באופן האמיתי שלה. וזה אופן מבהיל מאשר מה שנראה מכיוון מבחוץ. מבפנים, אתה רואה שזה צינור החיים. מבפנים אתה רואה שזה החיות של כל המציאות. אז הוא אומר, מתתיהו, כאילו, מה הבעיה בדיוק? אני סוגר את השיבר, הלכה יוון. כאילו, אני הכונן... כאילו, מה בדיוק הנקודה פה? צריך לסירות נפש לסגור את השיבר. אבל זה העבודה. אני גם מתאר לעצמי איזה תסכול היה להם. הכהנים הגדולים, כשהם רואים את היהודים נמשכים אחרי על הבורות הנשברים של יוון. מה אתם משוגעים? אתם הולכים להתלהב ממשחקי כדורגל שהיוונים מארגנים בחוצות ירושלים? זה אתם מתלהבים? מההבל הזה? מה... נבערות, איזה תסכול היה? תחשבו רגע. אני אומר לעצמי, נס חנוכה, האמיתי, ששמתתיהו ובניו לא קיבלו ג'ננה. שילכו לכל הרוחות, שישרפו כולם, וזה, כאילו, מה אכפת לנו מהם, מטומטמים, מה זה? לא? קל מאוד להתאפס למקום הזה. אני חושב שאני הייתי נתפס לזה, מקווה שלא. אה? הם היו צדיקים, יותר הנס בעם שהם כאילו... אתה אומר, הם היו צדיקים והם התגברו על כן? הפלא בעם, אתה אומר, איך העם חזר בתשובה. כן. בטח, גם זה פלא. זה הניסים האמיתיים. זה הניסים האמיתיים. לא? תחשיבו על זה. זה בכלל לא פשוט דבר כזה. פח שמן זה קל לקדוש ברוך הוא לעשות. אבל... המהפך בנשמות, להיות, כי זה אוהב ישראל, זה צריך להיות ממש קו ישיר מהארון כזה. לא? איך אפשר להגיע למקום הזה? איך אתה מסוגל, בתור כהן גדול אחר כך, לחפר על בן אדם שהיה בצבא של ניקנור מולך? איך אתה עושה את זה בדיוק? בלי מחשבת פיגול. בלי להגיד. אמרת לך, איך עושים את זה? זה לא פשוט. זה צריך להיות משפחת קולים גדולים. זה צריך להיות גדולים, גדולים. אנשים גדולים. זה תני גם עם, זה, כמו שאתה אומר, זה בחרה לא פשוט הסיפור הזה. אדם שהלך להתייוון, אדם, גם אמרת אפילו על בדין, בדין אפילו שטעה, אם הדיון מגיע אליו פעם נוספת, גמרא אומרת זה מסובך קצת, למה? הם בטבע יחזקו את מה שכתבו קודם. אפילו שהם צדיקים גמורים וכו', אבל טבעם של בני אדם כזה שהוא...
בשיקול עלול לפספס. אדם נוטה להגיד, צדקתי. גם אם טעה, והוא רואה שהוא טעה, אבל את מה שלא נעים להגיד, טעיתי. ויש פה מהלך תשובה אדיר של עם ישראל. מהלך תשובה אדיר. חלה פשוט. מה אמרת על מרדכי? שכנסת ישראל צעקה עליו. מה אתה עושה? מה אתה מתגרה באמן? וזה, נכון? והוא מוסר נפש בשבילהם. אז רצו לרוב אחד. מסתם גם למתיתיהו היה ככה. מה זאת אומרת? ברור שזה אופוזיציה. איך לא ספק. היה נגדו בגצים וזה. זהו, אחי וראי. תקווה לדור. מה זה? תקווה אדירה? מה זה תקווה? הדור היום? בטח, הרבה יותר מתוקן מהדור ההוא. שם זה... צריך לזכור, יוון זה אלילות. זה לא נצרות, אתה יכול להגיד, קצת אינטליגנטים, כאלה מנומסים יפים ומצוחצחים. זה אלילות. אלילות עם כל הרשעות והגסות שלה, יש תוספות שהוא אומר שהיו הולכים עם קרקפות בידיים שלהם. איך הצליחו לטמא את השמן? הם היו הולכים עם קרקפות. כאילו... אכזריות מרושעת. זה היה, היוונים זה אכזריות מרושעת. זו טומאה גדולה. חושך קראו לזה. דמוקרטיה חשוכה. חשוכה זה חשוכה, זה... כל התועבות היו שם, גם עריות, גם שיחות דמים, גם עבודה זרה. כל היה שם. יהי רצון שיבנה בית המקדש וברא בימינו, אמן.